שלום ליגאל גליקסמן, לדוקטור יגאל גליקסמן, מומחה לטיפול קוגניטיבי, התנהגותי וביופידבק. שלום וברכה. דוקטור גליקסמן, אנחנו מדברים היום על תחום המומחיות הזו שלך, על היתרונות שלו והביטויים שלו. אולי נתחיל בהצגה של שיטת הטיפול, על מה מבוססת שיטת הטיפול הקוגניטיבי התנהגותי? טיפול קוגניטיבי התנהגותי ידוע גם כ-CBT, Cognitive Behavior Therapy. הוא שונה מטיפול פסיכולוגי פרוידיאני בזה שהוא טיפול ממוקד, קצר מועד, ויש לו תהליך של למידה. מה זה אומר? אני מבין שיש כאן שינוי של שני זרמים. מצד אחד הקוגניטיבי, שזה שינוי של תפיסת המציאות, ומצד שני התנהגותי, של שינוי בהתנהגות על ידי תרגול של התנהגויות חדשות. אולי תוכל לפרט בעניין הזה איך זה. בבקשה. הוכח שמוח שפועל לא נכון מבחינה חשיבתית יוצר סימפטומים ואפילו מחלות מהיום עד הודעה החדשה. הטיפול הקוגניטיבי התנהגותי מאפשר לבן אדם, באמצעות מטפל קוגניטיבי התנהגותי, לשנות את צורת החשיבה של אותו מוח שחושב לא נכון מבחינה חשיבתית. ועל ידי השינוי הזה מתרחשים כל מיני שינויים פסיכו-פיזיולוגיים, גם רגשיים, גם מחשבתיים וגם פיזיולוגיים, שהבן אדם בעצם מגיע לתוצאות מאוד מעניינות באותן, בהתמודדות עם אותן תופעות שבגינן הוא הגיע לטיפול. אז יש כלים שאנחנו מגירים מהכלים. כן, בבקשה. איך זה קורה בפועל? מה מתרחש בפגישה של מטפל ומטופל? מה שמתרחש זה קודם כל תהליך של למידה. יש מטפל שאפשר להגדיר אותו כמורה, ויש מטופל שצריך להגדיר אותו כתלמיד. ויש כלים קוגניטיביים, למשל אם יש לו חשיבה מסוימת שיש לה תוכן שהוא לא רציונלי, אז הוא לומד בעצם לשנות את התוכן החשיבתי הזה לתוכן של חשיבה רציונלית. פעם היו קוראים לזה חשיבה חיובית. חשיבה חיובית זה נורא נחמד, אבל זה לא מספיק. היא צריך להיות תוכן מסוים לחשיבה החיובית הזאת. עכשיו, אני נעזר בביו-פידבק, ובזה אני קצת שונה ממטפלים קוגניטיביים התנהגותיים אחרים, ואני נעזר גם בשיטת הביו-פידבק. כלומר, כשבן אדם מגיע אליי לטיפול ואני מתשאל אותו, הוא כבר מחובר למכשיר של הביו-פידבק, ואנחנו שנינו, גם הוא וגם אני, רואים על צג המחשב מה קורה. הוא עדיין לא מבין מה הוא רואה שם, הוא רואה גרף שעולה ויורד, אבל אני יכול לראות את רמת המתאם בין התוכן המילולי שהוא מדבר עליו לבין מה שקורה מבחינת העוררות הרגשית. ואז כשהוא מבין את זה, הוא יכול להבין שלא כל מה שהוא חושב שמטריד אותו אכן מטריד אותו. ולפעמים דברים אחרים פתאום מטרידים אותו. למשל שהילד היה חולה, אז הוא כבר נכנס למצב של דאגת יתר וכל מיני מחשבות שיסיקו אותו בזמן העבודה. השיקולי הדעת שלו בעבודה השתבשו וכו' וכו'. זה אפקט דומינו כזה. שמלמדים אותו בעצם לראות in vivo, תוך כדי, אונליין כמו שאומרים, את הקשר בין חשיבה או בין תחושה בין מה שאנחנו רואים על הצג של המחשב, זה חוסך הרבה דיבורים, זה חוסך הרבה טיפולים, וזה מביא את הבן אדם לסוג של למידה חווייתית. ואני חושב מהניסיון הקצר שלי, שהוא לא רוצה להגיד כמה שנים, זה הרבה שנים, אתה רואה קצת שערות שנעלמו, שבן אדם מגיע למצב שבו הוא למד משהו דרך חוויה. וזה נורא חשוב. והביו-פידבק מאפשר לי. איזה סוגי בעיות נחשב הטיפול הקוגניטיבי התנהגותי לטיפול יעיל? איזה סוגים?
יש כל מיני סוגים של בעיות, מתחילות בבעיות של תופעות פסיכוסומטיות שאינן מוכחות על ידי בדיקות רפואיות, ובכל זאת הבן אדם סובל. זה למשל יכול להיות התנהגות אובססיבית, כן? הוא הולך ושוטף ידיים 50,000 פעם ביום, הוא הולך ובודק אם הדלת סגורה, הוא הולך ובודק אם הוא שכח לנעול את הדלת האי, או פתח את הדלת האי, או אם הוא סגר את הגז, את הברז של הגז, הוא יכול לחזור הלוך וחזור. לפעמים הוא כבר נוסע במכונית, הוא חוזר חזרה הביתה ובודק. קוראים לזה OCD, התנהגות אובססיבית קומפולסיבית, כן? ככה קוראים לזה. דברים נוספים, זה אנשים... זה נכון, אני מבין גם להלם, ואני מבין שזה נכון גם לגבי הלם קרב, וגם לגבי הפרעות אכילה? זה נכון לגבי כל תופעה שיש בה אלמנט התנהגותי, במיוחד. כי אנחנו, הפרעות אכילה זה התנהגות. הלם קרב זה תוצאה של התנהגות שונה, כן, ברגע שאותו אדם חווה חוויה הכי דומה בקצת, כן, לחוויה שהוא חווה, הוא מפתח התנהגות בהחלט שמפריעה לו. אז לדברים כאלה, כן, בהחלט הטיפול הקוגניטיבי התנהגותי, אם במקרה שלי, אם ביופידבק, עוזר מאוד. אני מבין שה-CBT נחשב לטיפול באמת פסיכולוגי קצר מועד, למוקד מטרה. כמה זמן נדרש בדרך כלל לטיפול כזה? שוב, זה תלוי בעוצמת תופעה של הבן אדם, תלוי בתדירות, תלוי בתפקוד שלו, כי יש לפעמים תופעות שמנטרלות את הבן אדם מתפקוד. אדם שנמצא בדיכאון, לדוגמה, הוא יכול להיות מתחת לשמיכה במיטה בבית ולא לזוז שבועות, כן? ולא ללכת לעבודה, ולתקשר לו טוב, והמשפחה נכנסת לתוך התמונה, וכולם סובלים, זה לא רק הוא. אז טיפול כזה ודאי יהיה יותר ממושך מאשר מישהו שבעצם יש לו חרדת מחתים בבדיקת דם, כן? אז צריך לעבור לו, או חרדת מעליות, או חרדת טיסה, או חרדת קהל במקרה זה. אז השיטה היא הרבה יותר, התוצאות הן הרבה יותר מיידיות, בפרק זמן יותר קצר. זמן קצר זה בין 10-15 מפגשים, שוב בתדירות של אחת לשבוע, ושוב זה תלוי בבן אדם עצמו ובעוצמה של ההפרעה. אני מבין. ולסיום, מי רשאי בכלל להביא טיפול כזה למטופל? טיפול קוגניטיבי התנהגותי זה סוג מסוים של למידה שבעצם מוסמכים לכך אנשי רפואה ופרה רפואה, קרי רפואים, רופאים, פסיכולוגים, עובדים סוציאליים, שיש להם אישור של משרד הבריאות שלנו. אנשים מוסמכים, אנשי מקצוע מוסמכים שלמדו את השיטה הזאת. והיא לוקחת 3-4 שנים ללמידה, לאחר שהוסמכת כפסיכולוג או כרופא או מה שלא יהיה. אוקיי. דוקטור יאיר ליקסמן, מומחה לטיפול קוגניטיבי התנהגותי וביו-פידבק, תודה רבה לך. וגם לך.